דש את הריהוט במרפסת, מתחת לטלוויזיה יש את השולחן הארוך שהיה אצל אמא שלי, נשים עליו הציצים בכל מיני דיווי נוי. פה יש עוד שולחן קטן, הוא יהיה המקום שבו נעשה על האש או במקום אחר. המראה הזאת הולכת לבל וגיא. פה יש את השולחן שהופך להיות גדול יותר כשאנחנו רוצים לשבת לאכול במרפסת. הקורסה שלי תישאר פה, הנדנדה תשמש את רינה וגם אותי, והפטריה פה תחמם אותנו, ואנחנו נביא כמובן עוד הציצים. וזה השולחן שמשמש אותי כשאני רואה טלוויזיה.